ואיתנו על הקו מאזינה, צהריים טובים. צהריים טובים, היי יעל, שמח. שלום, תודה רבה. כן, נילי, איך אני יכולה לעזור לך? אני רציתי לדבר על מאבקי כוח שיש לי עם הבן השני שלי, הוא בן תכף 9. אוקיי. והוא, בגילו המופלג, עדיין לא למד שכל יום צריך להתפלח, או לפחות בבית שלנו כל יום צריך להתפלח, ואני עדיין מוצאת עצמי מתווכחת איתו על זה, אחרי כל מיני הסכמים שעשינו וכל מיני דברים. לא יודעת, אני קצת לא יודעת מה לעשות עם זה. אז ככה, בואי תני לי לשאול אותך, אני מבינה שכל שאר הילדים מתקלחים בלי בעיה. הגדולה, כן. השלישי, ככה ככה, אבל הוא עוד קטן כזה, בן 4 ומשהו, עוד נראה לי טבעי המשחקים וההתחמקויות. אוקיי. הוא אמר לך פעם למה הוא לא רוצה להתקלח? כן, פעם דיברנו על זה, והוא אמר לי שהוא לא אוהב שאני מנחיתה את זה עליו. אוקיי. Okay. פתאום אני אומרת לו הולך להתקלח. אז, אז סיכמנו שאני אודיע לו רבע שעה קודם. אוקיי. Okay. כאילו, עוד רבע שעה, אתה צריך להתקלח, תתארגן. זה לא עבד. זה החזיק מעמד 3 ימים, אולי 4, וזהו. אוקיי, okay, ואז מה? חזרו הוויכוחים. חזרו הוויכוחים פשוט. זה גם לא רק ויכוחים של אני לא רוצה ללכת להתקלח. זה ויכוחים של למה אני צריך עכשיו. למה אני צריך. אז באמת? כל יום... אוקיי, קודם כל, אני לא יודעת אם הקשבת, אבל אחד השאלות זה שאני באמת אומרת לרום לשאול, זה למה צריך? הבנתי, אצלנו בבית אמרת, מתקלחים כל יום. השאלה אם יש לך תשובה למה, וככה זאת לא תשובה במקרים כאלה. למה מתקלחים כל יום? כן. כי... לא, זה נראה לי עניין תרבותי וחברתי, והוא ילד מאוד פעיל, והוא קופץ ומשתולל כל היום. זה לא מספיק טוב. נראה לי אך טבעי, שכסיים זה היום במקלחת, לפני שנכנסים למיטה נקייה. אז זהו, שיש שם משהו, אני גם שומעת אותך, זה לא מספיק טוב, את לא מספיק ברורה עם עצמך. כי כשילד שואל למה, הוא מחפש okay. תשובות מאוד ברורות, כאילו זה לא, ככה זה תרבותי, זאת אומרת, כי זה מישהו אחר החליט. אם היית באה ואומרת לי... חיים בחברה ובתרבות, הוא גם נמצא בבית ספר, והוא יודע שהוא עושה דברים שמישהו אחר החליט. נכון, לפעמים אנחנו עושים משהו כי אין לנו ברירה, ולפעמים מול ההורים שלנו יש לנו ברירה, וילד זה אחד מהדברים שהוא בא ושואל את ההורים שלו, למה? למה? עכשיו, יש לו מן הסתם במדינת ישראל בכיתה עוד איזה 30 ילדים לפחות, אני מבטיחה לך שלא כולם מתקלחים כל יום. זה שהם לא מדברים על זה, זה לא אומר. אז הנורמה התרבותית היא כלפי חוץ. והשאלה okay. היא לא למה את עושה בגלל שמישהו אחר החליט, השאלה היא למה את עושה בגלל מה את מחליטה, למה לך זה חשוב, כי ברגע שאת תביני למה לך זה חשוב ולא כי זה נורמה תרבותית. לא, אני לא התכוונתי שזה נורמה תרבותית להתקלח כל יום, אני התכוונתי שכאילו זה נורמה תרבותית נגיד לא להגיע עם ריח גוף, או... אז כאילו אני מניחה שאם הוא לא יתרחץ, אז יהיה לו קצת ירח ויהיה לו נעים ויגרד וכאלה. תקשיבי, זה לא מעניין ילדים. זה מתחיל לעניין אותם כשבנות מתחילות להתעניין בהם. זה לא מעניין אותם דקה קודם, זה לדבר אליהם, זה כמו לדבר ללמפה, בלי להעליב אף ילד. הנושא הזה שאתה מסריח, זה לא מעניין אותם. המודעות הזאת לא קיימת אצל הילד. אז התשובה צריכה להיות ממקום הרבה יותר בטוח בתוכך. של למה זה חשוב לי להתלח כל יום? כן, כן. כי זה שילד אחר חושב שזה מסריח, זה לא מעניין אותו. הם לא מתעסקים עם זה, הם לא מתייחסים לזה, זה לא... הוא עוד צעיר מדי בשביל שזה יהיה משהו שישפיע על ההחלטות שלו. כן. להבדיל מהבת שלך, שאני מניחה שזה כבר יותר מקום שכבר כן אכפת לה. כן. מה חושבים עליה. זה לא גיל כזה בכלל. ולכן את צריכה למצוא בתוכך תשובות הרבה יותר עמוקות. עכשיו, שאלה, כשהוא נכנס להתקלח, הוא מתקלח ארוך או קצר? יש פעמים שצ'יק-צ'ק ויש פעמים שהוא... נהנה לקחת המים של כולם ולהתענג לו על בכלל אחת. אוקיי. זה מעניין לבדוק מתי זה ככה ומתי זה ככה. זאת אומרת, אם ניג'סתי בשביל שהוא ילך, איך המקלחת? זו הכוונה? כאילו אם... לא. אם ימים חמים, למשל, הוא מתקלח פחות, ימים חורף קר, הוא מתקלח יותר, כאילו יכול להיות שגם שם יש איזשהו משהו. אוקיי. אבל... דרך אגב, את אמרת שהגעת איתו להסכם שתגידי לו רבע שעה לפני, ואז הוא עדיין מתווכח. נכון.
ואז הלכנו שוב לשיחה והגענו להסכם אחר, שכל יום בשעה 6 הוא מתרחב. ואת מודיעה לו רבע שעה מראש? לא תמיד. אוקיי. אני כן הצעתי לו לעשות תספורת, נגיד, בנייד שלו, זה לא עובד, הוא לא עשה. כאילו הבנתי שהוא רוצה אולי שזה יבוא ממני. נכון. אז אני מזכירה לו, אבל זה לא קבוע גם אצלי, לפעמים אני מזכירה לו ב5:30, לפעמים ב10:50, לפעמים ב3 דקות, כאילו... אז את צריכה גם עקביות, את צריכה לשים לעצמך תזכורת קבועה ביומן. אולי אני אשים לעצמי, בדיוק. בדיוק. זה איזשהו מקום שבו נשמע קצת שהוא אומר, אמא, לך זה חשוב, אז קודם כל, אני גם אומרת, לך זה חשוב, אז האחריות היא עלייך. ואם שש זה שעה... כן, זה העניין אבל, זה העניין פה שמפריע לי, אבל שכאילו אתה בן 9, אתה אמור לדעת כבר שכל יום מתקלחים. אבל זה כי לך זה חשוב. גם כשהוא הולך להתקלח, הוא הולך להתקלח בשבילך. זה לא בשבילו. זה לא מעניין אותו. נכון, אבל גם כשהוא הולך לישון בערב, נגיד הוא הולך בשבילי ולא בשבילו, הוא לא רוצה. כאילו, הרבה דברים שהוא עושה בבית, הוא עושה בשבילי או בשביל הבית. נכון, אבל בסופו של יום ילדים עייפים, וילד כן מבין הרבה יותר לעומק את הצורך בשינה, מאשר את הצורך במקלחת. אוקיי. תראי, מקלחת זה התניה תרבותית. היא לא באמת חשובה כל יום. להבדיל משנה שהיא מאוד מאוד משמעותית נכון. וחשובה כל יום. ולא יעזור כמה באמת, אלא אם אנחנו, ברכה לי המילה, לא משנה, אבל שניקיון הוא ממש חשוב לנו, ויש לנו שריטה של ניקיון. ילדים מבינים שיש הבדל בין היחס שלנו לניקיון, או למקלחת, לבין היחס שלנו לשנה. ועובדה שאת אומרת שעל שנה את לא מתווכחת, או מתווכחת הרבה פחות, זה הרבה פחות מציק. הרבה פחות, כן. כן. יפה, זאת אומרת שיש שם משהו שהוא נורא נורא ברור לך, להבדיל ממקלחות, וגם ברור לך, דרך אגב, שגם הגדולה צריכה לישון, כולם צריכים, יש לך כמה ילדים שיש לך, כולם צריכים לישון, גם את צריכה כן. לישון. פה זה ברור לך שהוא עוד קטן, אז אפשר אולי פחות, והוא צריך כבר להבין, הם לא זה. הצורך הזה שלך שהוא יבין ויקח אחריות, אולי על זה, אולי זה המאבק האמיתי שלך איתו. והמקלחת היא רק תירוץ. אז אולי מה שאני בעצם צריכה זה כאילו להחליט שאני מסתירה מעליו את האחריות ולוקחת בחזרה, כאילו, או לא מצפה שהוא ייקח את זה? כן, כן. בתקופה הקרובה? גם ככה האחריות היא לא עליו, אז אין לך מה להסיר את זה. אבל אל תצפי. אצלי בראש. כן. מבחינתי. כן, אבל לא, כאילו הוא אמר לך. את צריכה לקבוע, את צריכה להגיד לו רבע שעה מראש. אז שימי שעון ותזכיר לו רבע שעה מראש. השיחה על זה שזה בשש או מתי, זה שיחה מעולה. אבל את זאת שאת צריכה לנהל את זה, לא הוא. ולזכור שהוא הולך להתקלח כי זה חשוב לך, ולא כי זה חשוב לו. יהיה לו חשוב בסביבות גיל 13. תזיין. או יותר מאוחר. אני יכולה לשתף אותך מניסיון אישי שאימא שלי הייתה צורחת על אח שלי כשהיה מתבגר. עד שהיא ויתרה, ואז הוא היה שבוע שלם לא מתקלח, וזה לא היה אכפת לו שהוא מסריח ומזיע, והוא שיחק, כדורסל, וכל מיני לא הזיז, לא פעם בשבוע היה נכנס, מתקלח, גומר את המים לכולם, וזהו. והיום אני בטוחה שהוא מתקלח כל יום, ואני סתם גם מבקש מהבנות שלו להתקלח כל יום, זאת אומרת, אין להם את זה, או זה מתפתח אצלהם בגיל מאוחר, המקום הזה שאומר, זה חשוב להתקלח ולהיות נקי כל יום. ויש לך לפחות עוד בן אחד, אז אצלם זה יותר חזק מאשר אצל בנות. כן, אבל אצלו זה פחות, או שהוא קטן מדי, לא יודע, זה לבן השני, זה פחות, הוא כאילו מבין את ה... לא שלא בא לו להתווכח איתך. הוא אומר לי גם לפעמים, אמא, שכחנו להתקלח, או אמא, כאילו... אז יש לך ילד אחד שגורם לך לעמוד מול השאלה, למה זה חשוב, ומי אחראי על המקלחות? אז המאבק הוא מי אחראי. כן. בסדר? כן, כן, נתת לי נקודת חשיבה אחרת לגמרי על כל הסיפור הזה. מעולה, אז אני אשמח לשמוע יותר מאוחר, עוד כמה ימים, מה השתנה. תודה רבה לך נילי, תודה, שיהיה לכם שיהיה שבוע.